בעזרת השם, לכל הצדיקים והצדיקות שמקפידים כל יום ללמוד את הזוהר הקדוש, זוהר שכתב אותו רבי שמעון בר יוחאי והסלה חבריה, התיקון שלגמור את האלף זוהר עד כ"ה באלול זה תיקון של רבי ניסים נחום, שהיה קודש קודשים, והלילה זה ליל ההילולה שלו, וכל הצדיקים שמקפידים כל יום ללמוד את הזוהר, והחדשים שמקבלים על עצמם, ואנשים החדשים שיקחו מהיום לחזק אחרים לקרוא את הזוהר הקדוש, יושפע עליהם שפע גדול מכל העולמות, וידעו, גם כי אלך בגצל מוות לא הרא כי אתה עמדי, הקדוש ברוך הוא איתם בכל מעשי ידיהם, רבי שמעון עומד איתכם, הקדוש ברוך הוא יושיע אתכם, תנצלו מכל הדברים הקשים, מכל התזוזות ומכל הזעזועים, ויהיה ניסים ונפלאות וישועה גדולה, בשורות טובות, הצלחה, ברכה וישועה.